שלום, okay. עורכת הדין ניצן הדרשן, לייטנר, יושבת ראש ארגון שורת הדין. Okay. אנחנו יכולה להוריד את המסכה. אם את רוצה, את לא חייבת, כמובן, הנזהרים לא מורידים בכלל. אז אנחנו מדברים על הכשל בטיפול במיידי האבנים. תכף יהיה איתנו כאן בן אדם שניצל, לפני שבועיים. הנה הבן אדם, קוראים לו אלי ישוב. כך קוראים לך, אלי ישוב? אלי ישוב? כן, זה השם, אלי ישוב הר שלום. בוקר טוב לך. בוקר טוב, בוקר טוב. אז ככה כתבת, בצער רב הרני מודיע על הרצחו של אלי ישוב הר שלום, בן 31 מידוי אבן על ידי חוליית מחבלים מרכב חולף בבניין הארץ ננוחם. 3.5 מילימטר, 3.5 מילימטר ומעט שמאלה מפרידים ביני ובין ההודעה הנ"ל. וואו, הלכת על משהו קיצוני. אנחנו רגילים שמתייחסים לדברים כאלה, רק כשאנשים מתים, אז לא ראיתי אפשרות אחרת להגיש את הדבר הזה בצורה שתעלה את הדברים לסדר היום. אז מה היה? ספר. נסעתי לשבת, למזלי לא היה איתי אף אחד ברכב, ובאזור אזור היישוב כוכב השחר, ציר אלון, שזה ציר שהוא מועד לפורענות בנושא הזה ובכלל, אני מבחין בטנדר אפור שמגיע בנתיב הנגדי, הוא קצת כזה זיגזג על הכביש, משך לי את תשומת הלב, ובשנייה, בשבריר שנייה, נפתח החלון, והושלכה אבן לתוך השמשה, האבן פגעה במושב לידי, יש פה, אני רואה שרואים את התמונה. כן, כן, לגמרי. זהו, זכוכיות מתנפצות, אני חוטף קצת זכוכיות לפנים, דימומים קלים, ואני מחליט לעצור את הרכב. בתוך כדי אני מתקשר לחבר שהוא מזיק את ראשי הביטחון פה באזור, כולל הצבא וכו'. חייב להגיד שעמדנו שם עד שלא החלטנו שאנחנו נעמדים על הציר, וחבר שלי הלך הלוך חזור כדי לנסות לחפש את הטנדר הזה, שהסתבר שבאמת הוא התחבא בכניסה לאחד הכפרים, וחיכה כנראה שעד יעבור זעם ולצאת שוב למתקפה. אז הערנות שלנו ויחד עם כוחות הביטחון, ברוך השם גם הבנתי שהשבוע נעצרה החוליה הזאת, אחרי 3 השלכות אבנים שקרו באותה שעה, 20 דקות לפניי, נפגעה גם מישהי. אני מניח שמה שהם יקבלו בבית המשפט זה רישום ביומן של המורה. במקרה טוב. אם הם יגיעו לבית המשפט. אני רוצה להגיד ש... חשוב לי להגיד את הנקודה הזאת. יש נטייה בדברים האלה, כל עוד כשבן אדם לא מת, אז יש טענה בציבור של למה הם גרים שם וכו' וכו'. אני, חשוב לי להגיד, אולי זה יהיה קצת מפתיע, אני מדבר גם בשם עצמי לחלוטין, לגור ביהודה ושומרון בהחלט זה להחליט שאני נמצא בקו החזית. Okay. אני כל החיים שלי, כשאני יוצא מהבית, אני אומר לעצמי, ייתכן מאוד שזה יהיה הפעם האחרונה שאני נכנס לאוטו. ואני מוכן לחיות עם זה, אני מוכן לחיות עם זה כי ככה אני מאמין וכו' וכו'. אבל יש פה מגמה שהיא קצת מורכבת, כי אני מוכן לספוג את זה ברמה האישית, אבל איפה נמצאת מערכת הביטחון ומערכת החוק? כי בסוף זה זולג למקומות אחרים, אנחנו רואים את זה. לפני 3 שבועות רץ סרטון ברשת על חיילים בחברון שחוטפים אבנים מטווח אפס של מילדים, כן, ומסכנים את החיים שלהם. כן. אנחנו ראינו מקרים שבהם אשר פלמר, תושב קריית ארבע, לפני 2 כמדומני, נסע עם הבן שלו בכבישי קריית ארבע וחטף אבן לרכב חולף והתהפך, והוא והבן, התינוק שלו בן 2 נרצחו. וצריך לצאת פה אמירה ברורה, שאני מרגיש שהיא לא כל כך ברורה במערכת הביטחון ובמערכת המשפט, שאפק דיל הבג"ץ לקרוא להשלכת אבנים מעשה קונדס. אבן זה דבר שהורג, אבן שמושלכת במהירות של 140 קמ"ש לפי חוקי הפיזיקה, זה אבן שמפצלחת ראש והורגת. בוודאי, חד משמעית. ואני חושב שזה משהו שהוא לא נשמע מספיק. אז הנה הוא נשמע, ואנחנו רוצים להמשיך את הדיון עם עורכת הדין ניצן הדרשן לייטנר. אלי שובר, שלום, תודה רבה לך. הדברים שלך חזקים וזמורים. חשוב לי, אני לא יודע אם החברה פה היא מודעת לנתונים, אני רוצה לתת את הנתונים. היא הנתונים, היא הנתונים. בידיעות אחרונים. מה? היא הנתונים. אנחנו מדברים על 1,400 השלכות אבנים בשנה שעברה, שמתוכם 116 נפתחו תיקים ורק 12 נעצרו.
על זה אנחנו מדברים עכשיו, על זה שאחוז אחד ממיידי האבנים נתפסים, נכון? שזה הזוי לגמרי. ומה הם מקבלים? אלישוב, תודה. תודה רבה, אלישוב. תודה רבה. העונש המינימלי הוא אכן 3 שנים, אבל בית המשפט מחמיר את רחמה ואומר, מדובר בקטינים ותמיד מקל. בסופו של דבר אין הרתעה בנושא הזה. יש גם בחוק אפשרות אפילו להטיל כנסות על ההורים של אותם ילדים. הדבר הזה לא מבוצע. החוק הופך פלסטר. אי אפשר להתמודד עם התופעה הזאת אם אין לך את האפשרות להכיל את החוק. הכנסת יכולה מפה עד להודעה חדשה. הצבא בשטח והמשטרה בסופו של יום לא פועלים כנגד התופעה הזאת. וכפי שאמר החבר, התופעה הזאת היא הורגת, זה לא מעשה קונדס, צריך לשנות את הקונספציה. צריך לשנות את ההגדרה, צריך לקרוא לילד בשמו. אבן זה כמו כל כלי נשק אחר, זה כמו סכין, זה כמו רקטה, זה כמו מטען חבלה. היא הורגת. מי שמשליך אבן, לא משליך בשביל מעשה קונדס. אבל יש אפילו קולות נשמעו בזמנו, קולות אפילו בתוך החברה הישראלית, של יהודים ישראלים שאמרו, כן, רצוי לזרוק אבנים, זה מקובל. ברור, כי רואים את זה כהתקוממות עממית. כנשק עממית. נדמה לי שמול הארץ אמר את זה בזמנו. אבל בוא נראה אותם נוסעים בכביש יהודה ושומרון. הייתה, אבל היה איזשהו ניסיון, נכון, של הכנסת להעביר איזשהו חוק זה היה לפני 5 שנים, והוא אכן עבר. את יודעת מה קרה לפני 5 שנים? מה? כאשר אדל ביטון, הילדה הקטנה, כן, נהרגה אחרי 2 שנים מפגיעת האבן, וכאשר אלכס סובלביץ' נרצח מפגיעת אבן. אז באותה תקופה, בגלל שההלם היה רב, הכנסת גם טיפלה בזה, כביכול בחומר. אבל זה נתקע איפשהו, זה לא יושם. זה נגמר, זה נגמר, אנחנו 5 שנים לתוך התופעה הזאת. 1,500 מקרים שנה שעברה, 1,000 מקרים השנה הזאת, ואין פוצה פה ומצפצף. לו היו הדברים האלה מתרחשים בנתיבי איילון, או בכביש החוף, היו מתייחסים לזה. זה כמו שאומרים שאם הרקטות היו נוחתות בתל אביב, זה היה אחרת, אבל זה לא בגמרי, אבל בוא תראי את ההשוואה גם. נגד הרקטות אולי באמת קשה לפעול. כי באים ואומרים, בעזה יש לנו אינטרסים אחרים, מדיניים, אולי דיפלומטים מסוימים, אולי אי אפשר להיכנס לעזה, אולי אנחנו נשלם מחיר יקר וכדומה. פה מדובר בתופעה של סו קולד מחבל בודד, של ילדים, של אנשים שפשוט משעמם להם והולכים וזורקים את האבנים, ואפשר להתייחס אליהם כתופעה. מה ששמענו עכשיו מאלישוב, זה לא מעשה קונדס או שעמום של נערים, זה פעולה מתוכננת. מרכב נוסע. מרכב נוסע. נכון, נכון, וגם לפעמים עושים את זה גם בצורה שיטתית. כלומר, עומדים שם 6 אנשים, נכון. וזורקים את הסוף. מה צריך לעשות? אחרי השני. צריך למקם את הכוחות בשטח באותם מקומות שזה קורה. אלישיב לא היה צריך ללכת ולאתר את הטנדר. כוחות צהל היו צריכים לעשות את זה, וכוחות צהל יכולים לעשות את זה. הם עשו את זה בשלהי האינטיפאדה הראשונה. אז כוחות צהל הם אלו שהספגו את האבנים, את יודעת. אז נהפוך את האזרחים לחיילים. לא, זה לא, זה לא, זה לא, או זה, או זה. אני אומרת, אבל מישהו צריך להניח שם את החיילים כבאמת, כמוקד דידוי אבנים, זה גם לא איזה שקורא. לא, לא למוקד. הרתעה, זה לא יצור. לא, בפירוש לא. להפעיל אמצעים מודיעינים. לאתר את נקודות החיכוך האלה. לצלם, לתעד, ולתפוס אותם, את אותם מיידים, ולהעמיד אותם לדין. אוקיי. אוקיי. תודה רבה. תודה רבה. הלוואי שמשהו יקרה.